שתי חוקרות ברידיות הצליחו להוכיח, האופן ספייס הוא סקסיסטי לגמרי, לטענת החוקרות, מרחב עבודה פתוח, למה הוא מפלה נשים לרעה? כי הוא גרם לכמה לנשים לשנות את המראה שלהם, את המראה, הם כל הזמן צריכות להיראות טוב באופן ספייס, לא יכולות לשבת במשרד הסגור, וגם יש מזגן, והם קר להם. בקיצור, אופן ספייס זה גם כזה שוביניסטי, מיזוגני. סיפורה ששפחה גרסת ה-WeWork. בדיוק. קודם כל, העניין הזה של הצליחו להוכיח, אנחנו תמיד מביאים מחקרים, אני לא יודע איך הם הצליחו להוכיח, מה המתודה, מה השיטה. אני... תאמין לי, אנחנו יודעים מה אנחנו מביאים. אני מטיל ספק במחקרים האלה, אבל בוא נגיד, עדיין, קודם כל אצלנו בעיתון יש גם מה שנקרא חלל פתוח. לך משרד? לא, לי יש משרד, אבל חלל פתוח. אני כופה בחלל הפתוח, זה נכון. אחרי במשרד שלי אין כמעט מזגן, אני כופה. אבל... תבין למה צריך להקים ועדים? הוא במשרד! אבל אני חשבתי... אבל בישראל היום עשו ועדים. עשו ועדים בישראל היום. כי אדרסון מרשה, למה? כי אז... אבל חכה! כי אז אפשר לתבוע אותו בבית דין. התחיל. אבל אני חשבתי... לא, במקום שאסור לך להקים ועד, זה מטורף. חשבתי על... אתה מתנגד לזכות השביתה, כי אתה אסור לך להקים ועד. טוב, אבל בסדר, אמרנו. אני מתנגד לזכות השביתה אצל הוועדים החזירים, תרגע. אבל אני חשבתי על בית המדרש היהודי. בית המדרש היהודי זה חלל פתוח, כולם יושבים שם, יש מזגור, יש אינטראקציה, יש דיאלוג, יש, אגב, החלל הפתוח שלנו גם עם כל הטקסטים היהודיים שהם כל הזמן, אתה נכנס לבית מדרש, מה הפועל שאתה שומע? הכל בעובר, רבי עקיבא אומר, רשי אומר, הכל עובר, זאת אומרת, אתה מנהל, אז הכל חלל פתוח, כולל הטקסטים. כולל הזמן. אז יכול להיות, הזמן הוא לא זמן. שזו הייתה המחשבה של האנשים האלה, שזה יכול לייצר הרבה יותר רעיונות. כן, הרעיון של ה-WeWork וכל זה, זה בדיוק מה שאתה אמרת. מה, כדי לייצר אינטראקציה בין האנשים? שיתופיות, יותר, איך קוראים לדבר הזה שמפרים אחד השני ועכשיו בכלל לי אומר? בריינסטורמינג. בריינסטורמינג, חבורה של לועזים, אתם עיוורים. סיום מוחות. סימביוזה התקראתי. דנה, את בעד אופן ספייס, היית מסוגל לכתוב, אני למשל לא הייתי מסוגל. אני שונאת אופן ספייס. כן, לכתוב ליד אנשים? כן, בטח. אני לא מסוגל שיהיה לכתוב ליד אנשים. אני רואה את אופן ספייס אחרת, אם יורשה לי. הרי מה קורה באופן ספייס? מנהלים. הבוסים והמנהלים יושבים מסביב, בחדרים סגורים, שהם שולטים, והפועלים, המשכתבים, יושבים באמצע. אני נותן להם את המשרד שלי. כי אתה בוחר לפתוח את הדלת. אני נותן להם את המשרד שלי. זה קומוניסטי, בין הסוף של הסוף הזה לקומוניסטי. הוא חזירות קפיטליסטית. אחד, אתם צועקים, לא מבינים מה אתם אומרים. זו חזירות קפיטליסטית מטורפת, בחיים לא הייתי מסכימה על מוד ואופן ספייס, רק בגלל שהבושים שלי רוצים לחסוך מקום בנדלן, רק בגלל שרוצים לחסוך כסף הנדלן, רק בגלל זה אני צריכה לעבוד עכשיו, באמת כמו בעיר נמלים כזאת, כמו שהיה לי שהייתי ילדה, עיר הנמלים, להתרוצץ שם למטה עם כולם, בלי שתהיה לי טיפת פרטיות, בלי שטיפה יהיה לי מקום. את כותבת בבית. אני מכירה, אבל אופן ספייס, מה אתה רוצה? כן, אבל את לא כותבת באופן ספייס.